אברהם אבינו מתפלל על סדום אולי יש חמישים צדיקים, אולי ארבעים וחמש אומר רמי מבלז למה אנחנו לומדים כתוב שאברהם אבינו לומדים ממנו שהוא הוא תיקן תפילת שחרית והשכם אברהם הבוקר ועלי למקום אשר עמד שם הוא אומר מתי זה מדובר? זה מדובר זה סדום, שהוא בא בעצם מתפלל על סדום אז הוא אומר למה אנחנו לומדים דווקא מכאן, מתפילה שלא התקבלה בכלל. הוא התפלל, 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 הקדוש הקב"ה לא שמע את התפילה הזאת, כביכול. אז הוא אומר, למה אנחנו עומדים דווקא שם? אלא אומר, זה בא ללמד אותנו שאדם שהוא מתפלל, אתה מתפלל דבר מסוים. גם אם לא התקבלה הבקשה שלך, אתה רואה שכביכול, אתה רואה, אתה לא רואה, התפללת דבר כמה פעמים וזה לא נענה, אל תדאג, התפילה הזאת תפעל. לא תמיד התפילה פועלת מיד, לפעמים התפילה פועלת אחרי הרבה זמן. אבל אין תפילה ששבה ריקם. הוא אומר לכן, לומדים דווקא מכאן. הוא אומר דוד המלך, אהבתי כי ישמע השם את קולי. מה זה הש... כי ישמע השם את קולי? הוא אומר, עצם התפילה, הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע, רוצה לשמוע את התפילה. חוץ ממה יצא אם היא תתקבל, לא תתקבל, מתי היא תתקבל, עצם התפילה שאתה מתפלל, זה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הוא אומר הרב פינקוס, מספר, מביאים בספר הערת תפילה. הוא אומר שהנקודה העיקרית בתפילה, הוא אומר זה לא שהבקשה תתמלא, אלא אומר עצם התפילה זה מטרה, מה הכוונה? הוא אומר עצם זה שאדם מתפלל ומתפלל ומתפלל, אז מה זה מראה בעצם? שיש לו אמונה בקדוש ברוך הוא. למה אתה מתפלל? הרי לא נענת, לא, הוא יודע שהוא נשען רק על הקדוש ברוך הוא, מתפלל פעם ועוד פעם, טוב לא, תרד מזה, לא, מה פתאום? הוא יודע שהישועה תבוא רק מהקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר עצם ה... תפילה עצמה לא קשור לתוצאה של התפילה, אם היא תתקבל או לא תתקבל. עצם התפילה היא מקשרת את האדם לקדוש ברוך הוא. הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל. מה שפעם הרב פינקוס ספר שהוא היה באירופה. והם חזרו לארץ, בעזרת תרופה שם, בדרך חזרה לארץ. הוא אומר, הוא רואה איזה תלמיד חכם שמתפלל שם. היה בטיסה שלו, אומר הבן, הם החליפו, היה הפסקה שם כמה זמן, עוד כמה דקות הטיסה כבר צריכה להיות... לצאת, והוא רואה שהוא עומד להתפלל מנחה, והוא מתפלל, אמרו עוד שלוש דקות כבר, צריכים לטוס. והוא רואה שהוא מתפלל מנחה, הוא אומר, מה זה רוגע? מתפלל ככה לאט לאט, ברוגע, בשלווה. והוא לא מבין. הוא אומר, מה, עוד דקה, שתיים כבר, מה זה יצא? הפסיד את התפילה, הפסיד את הטיסה. הוא אומר, הוא מסתכל, רואה, זה היה רב דן סגל. הוא אמר, אני ראיתי שהוא ככה מתפלל ברוגע, אמרתי, אני נשאר איתו. אם הוא, זה המשגיח. אמר, אם אני... הוא יפסיד התפילה, אני איתו ביחד. חכה, תיסע הבאה. הוא אמר, חיכינו שם, אמר, הוא התפלל ככה ברוגע, גמר אחרי איזה שמונה, תשע דקות, והטיסה הייתה אמורה כבר לטוס כבר. הוא סיים את התפילה, הוא ראה את הרב פינקוס, אמר לו, לא, בוא, בוא, מאוחר, בוא מהר נלך לתפילה, למטוס. אמר, הם הולכים למטוס, רואים למטוס, למטוס הדלתות פתוחות עדיין, הם עולים, נסגרו הדלתות. הוא אמר, מה התברר? התברר שהיה שם איזה חפץ חשוד. ועד שהגיעו הביטחון, לבדוק מה זה, מי השאיר שם, מצאו שהיה עיכוב, וברוך השם הסליקו את הטיסה. אז הוא אמר לו, רבנו, תגידי, בשביל ללמוד אני שואל, מה, ככה צריך להתפלל? הוא אמר, תראה, אתה נמצא עכשיו בשדה תרופה, אתה יודע, יש טיסה עוד מעט. אני לא אומר לך לא להתפלל ממך, זה לא עכשיו שלאן להתפלל או לא להתפלל. תתפלל, אבל יותר מהר. אז הוא אמר לו, הרב, אני רוצה להגיד לך שאני בכלל לא הרגשתי לך זמן עובר. ראיתי בתפילה כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא, הוא אומר, לא שמתי לב בכלל זה לא שאני עכשיו בכוונה, אני הת... התעכבתי בכוונה הוא אומר, התחלתי להתפלל, אומר, התחלתי, שקרתי כל כך בתפילה, מה בכלל לא שמתי לב לא שמתי לב שהתפילה היא שלוקח לי כל כך הרבה זמן רבי יעקב מוחצירא, הוא אומר, כתוב, ואני מכסה והשם אמר המכסה אני, אני מעברה אשר אני עושה ובכל זאת הוא התפלל, ואמרנו, לא נעלתה לא נעלת התפילה שלו אז אומר רבי יעקב אבוחצירא, הרי הקדוש ברוך הוא לא מוציא דבריו לבטלה מה זה מחסה באברהם באשר אני עושה? אברהם בא אברהם אבינו, מתפלל מה, תפילה תלך לבטלה? תלך סתם לבטלה? אלא הוא אומר שהרי שתי, כתוב, שתי פרידות טובות יצאו מילות נעמה המונית ורות המואביה המועבי, אז אומר רבי יעקב אבוחצירא הרי לוט אין לו זכות בכלל שהם ינצלו בכלל, שהזרע שלו לא ינצל. אין לו, היה רשע. אז בזכות מה ינצלו? הוא אומר, אז לכן אברהם אבינו בא להתפעל על סדום. התפילה על סדום לא נענתה. למה זה הועיל? הועיל על רות המואביה ונעמה המונית שהם ינצלו. הוא אומר, זה אומר לא אשחית בעבור העשרה. אומר, מה זה בעבור העשרה? איזה עשרה? אומר, זה עשרה דורות, לספור עשרה דורות. מפרץ עד דוד יש עשרה דורות. לכן הוא אומר, לא אשחית בעבור העשרה. אני לא משחית את סדום, הכוונה <קבע> שאני שומע את התפילה של סדום, אבל לא עכשיו. עוד עשר דורות, עשרה דורות, התפילה הזאת היא תתקיים. הנה, בזכות זה רות, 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 רות המואביה ניצלה. זאת אומרת, אתה אף פעם לא יכול לדעת התפילה כמה זמן ייקח לה, כמה זמן הייתה היא תענה. עשרה דורות. אדם מתפלל על דבר, הוא יודע שכמה עוד, כמה עשרות שנים בכלל, רק התפילה הזאת תתקבל בכלל. היה פעם... בזמן רבי עקב אוחצירא, היה באלג'יר איזה שני סוחרים. הסוחרים האלה היו ככה מתחרים ביניהם. היה אחד מהם שהוא היה קנאי. הוא לא יכל לראות שהחבר שלו מצליח. אמר, זה לא מסתדר לו, הוא לא יכול לראות. הוא עושה כסף, מרוויח, לא הולך. הוא ככה בקושי סוחב. אז הוא יום אחד ככה ישב, אמר, אני חייב לעשות איזו עקיצה לחבר הזה. טוב, מה הוא עשה? הוא אומר, באלג'יר יש להם ככה כלל חשוב אצלם הם מחזיקים מאוד מקבלות זאת אומרת, אם יש לך חשבוניות רשומות זה בשבילהם כמו צ'ק אדם לא יוציא סתם חשבוניות, הוא צריך לשלם גם מע"מ אז אם יש חשבוניות, אז זה מראה על רצינות אז מה הוא עשה? הוא בא וזייף כאילו שהוא מוכר לחבר שלו סחורה בסכומי כסף גדולים עשה חשבוניות, חשבונית 15 אלף דולר, עוד חשבונית 40 אלף דולר. עשה כמה חשבוניות ושלח לו מכתב, ככה תעודת ככה, יש כמה חשבוניות. הוא אומר לו, תשמע, הנה יש כאן מצורף הסחורה שלקחת, 200 אלף דולר, אני מבקש תוך שבועיים לשלם את החוב. אמרו מה, אלא אמרו לו, תגיד לי, איזה חוב? ממתי קניתי ממך סחורה? לא קניתי ממך כלום. וגם הסוחרים שאני קונה מהם אני לא רושם, אני תמיד משלם מזומן. מה מה זה השטויות האלה? אמר לו, אתה מכחיש? אתה לקחת ממני הלוואה, לקחת ממני סחורה, אתה לא רוצה לשלם? אמר לו, תקשיב, אני לא משלם הסחורה שלא לקחתי. מה שאני לוקח, אני משלם מזומן. אבל, מה אתה רוצה עכשיו לעקוץ אותי? אתה לא מתבייש? אמר לו, אתה לא תשלם, אין בעיה, יש בית משפט. בית משפט פתוח, אני אתבע אותך. אמר אותו, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא משלם מה שלא לקחתי. בקיצור, אומר, הוא הלך לבית משפט, לקח עורך דין, הגיש תביעה, הביא את כל החשבוניות מסודרות, הטעות משלוח, הנה הבאתי לו סחורה בתאריך כזה וכזה. אז טוב, אומר, השופט אומר לו, טוב, מה יש לך להגיד? הוא אומר לו, זה הכל שקר, לא לקחתי שום דבר, לא לקחתי בנו סחורה, לא שום דבר. הוא אומר, אתה מדבר דברים בעל פה, כנגד uh, חשבוניות מסודרות, תאריכים, הכל, מה לקחת? השופט פסק לחובתו. אומר, אתה חייב לשלם עכשיו את כל ה-200 אלף דולר האלה, יש לך, בגלל שזה סכום גדול, שלושה חודשים לשלם את זה. הוא חזר הביתה. אבל לא רק זה חוב שאתה בכלל דברים שלא לקחת. מילא אם לקחת ואתה צריך לשלם, לוחצים אותך. בסדר, אתה חייב לשלם. אבל הוא גם לא לקחתי את הסחורה. וגם עכשיו אם אני אקח את כל הנכסים שיש לי ואני אמכור אותם, אני לא מגיע ל-200 אלף דולר. לא ידע מה לעשות. מאחר כמה ימים הגיע לאלג'יר, הגיע רבי יעקב אבוחצירא, שם, נזעיירה אחת. אז הוא גם כן, היה תור של אנשים, כולם באים, רעים לרב, רוצים ברכה, רוצים העצה, אז הוא גם כן הגיע, חיכה, חיכה בתור, נכנס לרב, התחיל לבכות. הרב אמר לו, מה קרה? למה אתה בוכה? מה יש לך? סיפר לו את כל הסיפור. הסוחר הזה הרבה רוצה לעקוץ אותו, סכום כזה גדול. אמר לו רבי יעקב אבוחצירא, אמר לו, תראה, ניכרים דברי אמת. רואים שאתה דובר אמת. אמר לו, בסדר, מה אני אעשה? אני יכול? אני אברך אותך, בעזרת השם, שישועה, תאמין בקדוש ברוך הוא, תפתח בקדוש ברוך הוא. הוא, יגיע, השם יסדר לך את הכל. טוב, הוא יצא משם, הוא קרא לשמש שלו, אמר לו, תשמע, לך תקרא מהר, לעשיר השני. זה הסוחר שתובע אותו. הוא הלך לקרוא לסוחר, אמר לו, תשמע, אני לא בא, תגיד לרב שאני לא בא. מה לי ול... מה... מה לי ולרבנים? לא בא. טוב, הוא הגיע לרב, הרב אמר לו, תקשיב, תגיד לו שאם הוא לא מגיע מיד, הסוף שלו לא יהיה טוב. הוא שמע את זה, שתי דקות הגיע לרב. כמה שהוא עושה רעש, אבל פחד. הוא הגיע לרב, אמר לו, תגיד, לא נהיה סוחר באמת, נתת לו סחורה, מכרת לו סחורה? אמר לו, כן. נתתי לו סחורה, מכרתי לו, והוא לא רוצה לשלם. סכומים גדולים, הוא מתחמק, לא רוצה לשלם. אמר לו, תגיד, אתה יכול להביא את החשבוניות? אמר לו, בטח, הכל כתוב הרב. הכל חתום, הכל מסודר, מתויק, הגשתי גם תביעה. אמר, אתה יכול להביא לראות? אמר לו, כן, בשמחה רבה. הוא היה שמח, אמר, אם זה רק זה, מה יכול לראות? חשבוניות כתובות, זהו. הוא הביא את החשבוניות לרב, הרב מסתכל על החשבוניות. הוא אומר... תראה, זה כתוב בצרפתית. אני לא מבין צרפתית. איפה החשבוניות? של הסוחר שכתבת, מתוך כל החשבוניות האלה. אז הוא אומר בלב שלו, הוא אומר, תראה, אם הוא לא מבין שפתית, מה הוא רוצה לראות בדיוק? אומר, אתה לא מבין מה כתוב שם בכלל. אז מה זה ייתן לך להסתכל על החשבוניות? אתה לא יודע מה הסכומים, אתה לא יודע מה כתוב בכלל, מה הסחורה, מה זה יעזור. אבל מה אכפת לו? הוא אמר, הנה, הרב, הנה, החשבונית הזאת, אתה רואה, תסתכל, זה החשבונית הזאת, והזאת, והזאת. זה, כל זה סחורה שהוא לקח, 200,000 דולר. הרב התחיל להסתכל על האותיות. הוא מסתכל על האותיות, הוא אמר לו שקרן, האותיות זועקות, זועקות שקר. אמר לו תקשיב, לך מהר תבטל את התביעה. אמר לו הרב, אני לא מבטל שום תביעה. זו סחורה שהוא לקח, הוא חייב לשלם. אמר לו תקשיב ואני אומר לך, יש לך 24 שעות למשוך את התביעה בבית משפט. אם אתה לא מושך את התביעה, תוך 24 שעות, תגיד, כל טוב, תיפרד יפה מהעולם. הוא הלך הביתה, אמר, למה לבלבל את המוח? מה זה 24 שעות, 24 ומה פתאום, מה זה? כבר אישרו לו בית משפט, כבר צריך לגבות את הכסף רק? אמר, הלך לעבוד רגיל, הכל בסדר, ארוחת בוקר, צהריים, הכל, עובד רגיל. אחרי 22 שעות התחיל להרגיש חולשה, התחיל להרגיש את הבטן שלו כמו הסוטה. התחיל להרגיש שם תזוזות מכל הכיוונים. הוא הולך להיכנס ללחץ. אז הוא מהר רץ הביתה, אמר לה, העוזר שלו שם קרא אותי מהר הביתה, בא לאשתו, אמר לה, תשמעי, אני חייב להגיד לך, הייתי אצל הרב לגבי התביעה, והתחיל לספר לזה את כל הסיפור. אמר, אמר לה, מהר, תשלחו, תקראו לרב, תגידו לו שאני רוצה... את הרב יהיה עכשיו מהר לידי. הרב הגיע, אמר לו, רב, אני רוצה להגיד לרב, אני מתוודה, הרב צדק, זה הכל היה סתם משחק, רציתי, אני שונא את הסוחר הזה, קנא בו, הוא מצליח ואני לא מצליח. רציתי לעקוץ אותו אבל הרב הנה, אני מקבע עצמי, אני מודה חוזר בי אמרנו, לא, אתה חוזר בך? קודם כל תמשוך את התביעה תביא את העורך דין, תביא את השופט שהיה תמשוך את התביעה ואחרי זה נתקדם הוא אמר, איזה שופט יבוא לך הביתה? העורך דין מלא, אבל שופט יבוא לך הביתה אבל בגלל שהוא היה עשיר והדעו שהוא כבר ככה מתנדנד בין, בין העולם הזה לעולם הבא אז הם באו שניהם אז הוא אמר לעורך דין, תכתוב, תצהיר הנה הוא מודה שהכל היה שקר והכל, השופט חתם, הם הלכו, אמר לו עכשיו הרב יברך אותי שאני יתבטל לגזרה, אמר לו לא, אי אפשר. אמר לו מה שנגזר עליך, נגזר. אמר לו זה נתניה 24 שעות, אם היית בא מההתחלה, היית שומע מה שאמרתי לך, זה היה עוזר לך. אבל מתי התעוררת? אחרי שהתחלת להרגיש כבר את הסממנים של הפרידה כבר, שהתחילה כבר להרגיש את הכאבים והכל, עכשיו זה כבר מאוחר מדי, הוא אמר בשמיים כבר גזרו עליך שאתה חייב ביטה, נגמר הסיפור. עומר כמה הוא התחנן, אשתו התחילה לבכור, היא ביקשה, אמר מצער, לא תלוי בי כבר. זה כבר בשמיים נגזר, אין מה לעשות, אין תקנה. אמר לו, אבל בגלל שאתה בסוף חזרת בתשובה, נכון שזה מחמת האיסורים ושהתחלת להרגיש, אז דבר אחד אני יכול להגיד לך, שבעולם הבא יהיה לך חלק לעולם הבא, אתה תיכנס ישר לגן עדן. אבל פה אתה לא תישאר. הוא אומר, אחרי שעתיים, 24 שעות בדיוק, נפטר. עלתה נשמתו, נפטר. אמר להם הרב, תראו, עשו לו הלוויה גדולה. למה? הוא חזר בתשובה. אמנם בסוף, אבל הוא חזר בתשובה לא פשוט. להודות על הבושה, והתבייש ככה, להודות לפני כולם, שהוא גנב והכל וזה, זה לא פשוט. אז עצם זה שהוא חזר בתשובה, הוא הודה על הטעות שלו. כבר עולם הבא יש לו. אז הוא מת כמו בעל תשובה, תעשו לו הלוויה גדולה. מה וככה עשו באמת? אומר הרב, מספר התפארת שלמה מרדומסק, שהגיע אליו איזה חס... אחד החסידים שלו, שרצה לחתן את הבת שלו עם איזה, את הבן שלו עם איזה כלה ככה. והוא מגיע אליו ככה לפני החתונה, כמה זמן לפני החתונה. וככה, בצער, אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, תראה, האימא של הכלה לא רוצה. היה כבר וורט, היה כבר היה כבר שלבים, התקדמו, והאימא של הכלה החליטה שהיא לא רוצה. היא לא רוצה את החתן הזה, לא שום דבר, לא מוכנה שיתחתנו. כמה שמדברים איתה, כמה שזה, לא רוצה כבר, והעסק מתקדם כבר לפני חתונה, כבר ממש לפני הסוף. אז הוא שלח שיקראו לה אימא שלך, אימא של ה... כלה, היא מגיעה, אמא של החתן, סליחה, מגיעה, והוא בא עומד ביד הדלת שם, היא והרבנית, אז הוא אומר לה, למה את לא רוצה שהם יתחתנו? עכשיו נזכר קצת מאוחר, אם את לא רוצה מההתחלה, תגידי מההתחלה את לא רוצה, לא קרה שום דבר. פגישה ראשונה, עשו פגישה, לפני הפגישה, לא מתאים לך, בחר, בדקת בחור. אבל כבר זה מתקדם כבר, כבר לפני חתונה, למה עכשיו את מעמיד... מעמידה את הכול? אמרו, תראה, מה אני אגיד לך, רב, הקלה... החתן לא מוצא חן בעיניי. אמר לה, תשמעי, בואי אני אגיד לך משהו, בואי אני אספר לך. אמר לה, גם אני כשרציתי להתחתן, אז uh, הציעו לו את הבת של רבי, קראו לו רבי יוסף. הבת שלו, גם התקדמו העניינים, וזה התקדם לכיוון חתונה, פתאום אימא של הכלה לא מוכנה. לא מוכנה שיתחתנו. אומר, כמה שלחנו אנשים שידברו איתה, והכול, לא מוכנה. היא אמרה, אני מעדיפה למות ולא לראות את החתונה של הבת שלי עם הבחור הזה. ככה היא אמרה. הוא אמר, שלחנו אנשים, אחרי איזה חודשיים היא הסכימה. היא דיברו איתה, והמשפחה, והדודים, וזה, אחרי חודשיים היא הסכימה להתחתן. אומר, אצלם היה נהוג שהחתן מגיע עד העיר של הכלה, חתונה בעיר של הכלה, הוא מחכה בפתח העיר. והמשפחה של הכלה יוצאים לקראתו ומכניסים אותו לעיר. לא את המזגן שלי. אז זה הדרך היה שהיו יוצאים מקבל. אומר, הגענו לשם, אני ואבא שלי ואימא שלי, אומר תפארת שלמה, מחכים. חצי שעה, שעה, קבענו איתם בשעה ארבע, אף אחד לא מגיע. אז אמרנו, ניכנס. לא מגיעים, ניכנס, נכנסנו. הוא אומר, אנחנו רואים את העיר שוממה, אנשים עם הראש למטה. מה קרה? הוא אומר, עצרנו, שאלנו איזה מישהו, מה קרה? אמרו לו, מה לא שמעת? היה צריך להיות חתונה היום. האימא של הכלה הרגישה לא טוב, התעלפה, איבדה את ההכרה ומתה. זאת אומרת, זה המחותנן שלא הייתה צריכה להיות. ועכשיו הבנו למה לא באו לקבל את פנינו, הם עסוקים עכשיו בהכנות להלוויה. אז אומר עכשיו הייתה זה, מה עושים עכשיו? אמרת, אתה יודע מה עושים? הרי הוא מפנים את המת מפני הכלה. הם הלכו להלוויה, ואנחנו הלכנו לחתונה. זאת אומרת, כמו שהיא אמרה, היא לא זכתה להיות. היא אמרה, אני מוכנה למות, ולא לראות שהיא התחתן עם, עם החתן הזה. בסוף באותו יום היא לא זכתה לראות. אותו יום של החתונה, אותו יום היא נפטרה. לא זכתה לראות. האדם צריך לדעת כמה אדם צריך להיזהר בדיבור שלו. הדיבור של האדם הוא... דיבור, לפעמים אדם מוציא מילים, הוא יכול לגזור על עצמו כל מיני דברים. ככה מה זה בתפילה? התפילה, התפילה שאתה מתפלל, הפה של האדם צריך להיות נקי. כמה שהפה של האדם יותר נקי, ככה התפילה יותר מתקבלת. מספר איזה יהודי אחד, שהוא מתפלל בבני ברק. יש להם בבני ברק מניין בנץ. עכשיו בבני ברק מניין בנץ, זה הגיל הממוצע, זה מתחיל 60 פלוס. זה בדרך כלל המבוגרים. היו יוצאים לפנסיה, אין לחץ, אין כלום, מתפעלים בנץ החמה. אומר, היינו, מתפעלים בנץ, היה יהודי אחד בגיל 60 פלוס. והוא, כל, כל פעם, הוא היה רווק. כל פעם, האזכרה של אבא שלו, פעם בשנה, הוא היה עושה סיום מסכת, היה עולה חזן, וכשהיה מגיע בסיום מסכת, הוא אומר, זכות כל התנאים והמוראים תעמוד לי הוא זרעי והיה פורץ בבכי, בוכה. מה רוצה להתחתן. אומר, אנחנו מסתכלים, כאילו, צוחקים קצת בצד. בגיל 65, 67, כבר רוצה להתחתן, זרעי וזרע זרעי מה בסדר, אתה לא אברהם אבינו ולא שרה עימנו. מה, כבר כמעט גיל 70. יום אחד הבחור הזה התחתן, בגיל 72 נולדו לו תאומים. הוא אומר, ראינו מה זה כוח של תפילה. הוא אומר, כל שנה. הוא היה קורא את זה ובוכה בדמעות. אומר שניסחו לכל התנאים, תעמוד לי ולזרעי, ולזרע זרע עד עולם. אומר כל שנה בסיום מסכת, הוא היה יושב ובוכה. אומר זה כוח של תפילה, אדם שמתפלל מכל הלב, אומר פרסמו את הסיפור שאשתו וכל זה, נולדו לה תאומים, לא סיפרו בן כמה הוא. שבעים ושתיים הוא, בגיל שבעים ושתיים נולדו לו שני תאומים. אומר כתוב של אישה, כי אישה אחת מנשי הנביא, בני הנביאים, צעקה ילד אישה. אז אומרים חז"ל כמה פעמים היא צעקה? מה זה צעקה אלישע? אז היא כמניין צעקה. 265 פעמים היא באה אלישע ומתפללת, כן. כמניין צעקה. אז שואלים, מה, מה זאת אומרת? מה, באת לאלישע פעם אחת, רואה, הוא לא עונה לך, לא שום דבר. למד בא פעם שנייה, פעם שביעית, פעם, שני, פעם רביעית? באת עשר פעמים, לא עונה, הנביא לא עונה. 265 פעם. אז הוא אומר, שבעצם, למה היא באה להתפלל כל כך הרבה? מריבה הלכה ל... בעלה, לעובדיה. הוא אמר לה שישועה תצא, תלכי לנביא, הישועה תצאו מהנביא, מאלישע. אז היא ידעה בעצם שאיפה הישועה נמצאת? רק דרך הנביא. כן? ואז היא באה, היא יודעת שהישועה רק מכאן תבוא. ואז היא באה, מתפללת פעם ופעמיים, וש... היא לא, מת, לא מתייאשת, 264, 265. למה? כי היא ידעה שמפה תבוא ישועה, הבעלה אמר לה, הבעלה נפתח, עובדיה הנביא, אמר לה ישועה תבוא מפה, מאלישע. אז היא לא מתייאשת, היא יודעת שהיא מפה טובה הישועה שלה. אומר, גם ככה זה אותו דבר יהודי שמתפלל. יהודי יודע שישועה תבוא רק מהקדוש ברוך הוא. אדם מתפלל, יודע שישועה תבוא רק מהקדוש ברוך הוא. אז לכן, אתה מתפלל ומתפלל כמו משה רבנו. חמש תפילות. למה? יודע, אין משהו אחר. זאת כשאתה יודע, יש לך אמונה וביטחון, ואתה יודע שהכוח של התפילה זה נשאר רק על הקדוש ברוך הוא, אז ממילא התפילה יש לה כוח. כשאתה מאמין שהתפילה רק... הקדוש ברוך הוא ישמע אותה, ומתפלל בלי סוף אנחנו לא יודעים כמה כל תפילה יש לה, יש לך אדם צריך להתפלל על דבר מסוים עשרים אה, פעם, אחד שלושים, אחד מאתיים, אף אחד לא יודע כמה אבל בסוף זה יישמע מביא הרב צוקר, הוא אומר באמצע כשאברהם אבינו מתפלל על סדום והתורה מספרת אנשי סדום ועמורה רעים וחטאים להשם זעקת סדום ועמורה רבה, רבה חטטם כי הכבדה מאוד הוא אומר באמצע נכנס פסוק, ואברהם יהיה לגוי גדול ועצוב, נברחו בו כל גוי הארץ, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת בביתו אחריו. אומר לכאורה, מה זה נכנס באמצע הפסוק בכלל? באמצע העניין נכנס, יצווה בנו ובניו אחריו. הוא אומר שהיה, מגיד בדובנה, היה איזה אדם אחד שבא, נכנס חנות בגדים. אז הוא אומר למוחר, תשמע, אני רוצה חליפה לבן שלי. אתה יכול להביא לי חליפה? אומר <אז באת> לו, מה זה בן שלך? איזה בן כמה בן שלך? אמרו לבן שלי בן שמונה. הוא אומר, שמונה בסדר, אבל מה שמונה? יש שמונה מטר ארבעים, יש שמונה מטר שישים. יש אחד עם מידה שלושים, אחד ארבעים. איך אני יודע מה זה הבן שלו? זה לא one size. זה כל אחד, המידה שלו, הגובה שלו. אני יכול להביא לך מכנסיים, יבוא לו כמו ברמודה בסוף. איך אני יודע מה גודל? תביא את הבן לפה, ונביא לו מה שצריך. נמדוד לו, נביא לו מה שמתאים לו. טוב, בא אחרי תוך כדי, נכנס למישהו אחר. ויש לו עשרה ילדים. אומר לו, אני רוצה חולצה חליפה לבן. אומר לו, גם אתה, מה אתה רוצה חליפה לבן? תביא את הבן. אמר לו, זה לא משנה, יש לי עשרה. למי שלא תביא זה יתאים. לא יתאים לקטן, אני יביא לשני, לא לשני לשלישי, לא לשלישי לרביעי. למישהו זה יתאים, תביא לי חליפה. אז אומר, המגיד מדובנה אומר, זה התפילה שאברהם אבינו. אברהם אבינו, מה התפלל? אומר, אברהם התפלל על הסדום. כמה התפלל על הוא אומר, פה, פה זה לא משנה. גם לא, יתפ... לא יתפס עכשיו, על אחד מהבנים, אחד על אחד מהדברים מה, מה בהמשך זה ייתפס. ובכן הוא אומר, ואברהם יהיה לגוי עצום ונברכו בו כל משפחות האדמה, כי דעתיו למען אשר אצווה את בניו וביתו אחריו. כן, אומר עם ישראל, בדורות, הבנים שלו, של אברהם אבינו, בהמשך הדורות, על אחד מהדורות האלה זה ייתפס. זאת אומרת שכבר יעקור אבינו אמר בחרבי, נתתי לך שכם אחד דאחיך, בחרבי ובקשתי. אז מביאים מה זה בחרבי ובקשתי? זאת אומרת, יש תפילה שהיא כמו חרב ויש תפילה שהיא כמו קשת. זאת חרב, איך אדם נלחם? אדם נלחם פנים מול פנים, קרוב. או הוא דוקר את השני במקום הרג אותו. קשת, אבל זה לא ככה. קשת, המושך יורד מרחוק. אומר אותו הדבר, זה בתפילה. זאת יש תפילה שהיא כמו חרב. ומיד אתה רואה את התוצאות. ויש תפילה שהיא כמו קשת. אתה מושך את החץ, ו... מעיף את זה. אומר החץ, לפעמים לא פוגע בדיוק באיפה שכיוונת, פוגע במטרה טיפה שמאלה, טיפה ימינה. ואותו דבר זה התפילה. תפילה אחת, אתה מתפלל, נענה מיד, תפילה אחרת, יכול להיות שהיא תענה כמו, כמו הקשת. לאחרי הרבה זמן, אתה תכננת לפה, אבל היא תפגע במשהו ליד, משהו סמוך. זה נראה לך לא הכיוון, אבל זה הכיוון. מה שהיה בארצות הברית, יהודי אחד, רב אחד קראו לו רב יצחק מאיר שור. ראש ישיבת תורה ודעת אז הוא היה התעסק קצת עם ככה מקרב ככה רחוקים אז התחילו להגיע איזה זוג אחד שהם רחוקים תורה ומצוות התחיל להזמין אותם שבת, התחיל לקרב אותם התחילו ככה לאט לאט, שרודות שבת ופעם אחת היו אצלו ככה בשבת, הם מדברים אז הוא החליט, אומר לו הבחור הזה הוא אומר, אני החלטתי שאני רוצה להתחיל ללמוד בישיבה הוא הכניס לו לשיבת אור שמח, התחיל ללמוד חצי יום. אחרי זה, אמר לו, נשמע, אני רוצה לעזוב את העבודה. רוצה ללמוד יום שלם. והתחיל ככה, באמת עזב הכל, כל אבלי העולם הזה. כלומר, יום אחד הוא התארח אצלו. אז הוא אומר, אתה יודע, אני, זכור לי, במשפחה שלי, אבא שלו היה רחוק לגמרי. המשפחה שלו, הדודים שלו, יש לו דודים שאומרים תורה ומצוות, אבל אבא שלו היה רחוק לגמרי. זאת אומרת, תמיד שהזכרנו... תורה, מצוות, הוא ישר השתיק את העניין. אבל אני יודע שיש לי איזה דוד אחד שהוא אדמו"ר. והוא נמצא פה בארצות הברית. אתה יכול לארגן לי פגישה אצלו? אני רוצה לראות באמת אם זה הדוד שלי. אני לא זוכר בדיוק, אבל אני חושב שזה הדוד שלי, האדמו"ר הזה. הוא <coughs> <coughs> קבע לו, ניסה לקבוע פגישה. קבע לו פגישה בחול המועד סוכות. אז כשהוא הגיע לשם, חול המועד סוכות, התחיל ככה... דיבר עם הרב ואז הוא אומר לו, יכול להיות שאנחנו הרב, יכול להיות שאנחנו בני משפחה אני לא בטוח מאה אחוז אבל יכול להיות שאנחנו בני משפחה, לספר לו מה הקרבה אז הוא אמר לו, הרב תגיד לי יכול להיות שאנחנו באמת דודים, יש לך דודה קוראים, שקוראים לה מרתה? אמר לו, כן אז אמר לו, אז אני הייתי סנדק בברית של הבן שלה אמר לו, לא, לא, לא יכול להיות, יש לה שתי בנות, אין לה בנים בכלל זה לא יכול להיות שהיית אז הרבנית אומרת לו, תגיד לי קוראים לך משה דוד? אז הוא אומר לו, כן, עשו לך ברית איפה בברונקס? אמר לה, אמרה לה, כן. אמר לו, זה הרב, אתה היית בברית שלו. אתה היית סנדק שלו, לא אצל הדוד אמרת. זה הקרוב משפחה. אז הוא אומר לו, אתה יודע שאבא שלך התקשר אליי, שאני אבוא לברית. ואני לא רציתי אבוא לברית. אני אומר, כי אבא שלך היה אוכל פיגולים, אוכל כל מיני דברים. ואמרתי, מה אני אעשה שם? אמר כל האנשים שם, האנשים באים שם. לא צנועים. והאוכל, השם מרחם, אתה לא יודע מה יש בפנים. הוא מה לעשות, אבא שלך היה רחוק. אז אני החלטתי לא לבוא. אבל הרבנית אמרה לי, תגיד לי, הוא רוצה שהוא יהיה סנדק, הדוד שלו, האדמו"ר. ואז הרבנית אמרה לי, תגיד לי, אם האבא לא בסדר, מה השם הילד? האבא לא בסדר, בסדר, אבא בסדר. טועה, מסכן. אבל הילד, מה השם? אמר, באתי לברית, שמעתי לרבנית. והייתי סנדק, והוא אומר, בירכתי אותך, בכיתי עליך שאתה בעזרת השם תזכה להיות יהודי שומר תורה ומצוות. אמר לו, תראה, התפילה הזאת אחרי 28 שנה נענת נענתה. כשהיית תינוק התפללתי עליך, אחרי 28 שנה אתה התעוררת, חזרת בתשובה. אמר, תראה, כמה אדם, לא יודע לפעמים, התפילה אתה מתפלל עכשיו, אחרי, אתה יודע, אתה כבר שכחת מזה בכלל. אחרי 28 שנה התפילה של הברית עשתה משהו. וכתוב שאברהם אבינו בא לעקוד את יצחק, וכתוב וישא עיניו אברהם את עיניו, וירא והנה איל, האחר נאחז בסבך, בקרניו, וילך אברהם ויקר את איל, ועלהו לעולה לא תחת בנו. אז הוא אומר, אם כתוב ויעלהו לעולה, לא מה צריך להגיד תחת בנו? כתוב ויעלהו לעולה, לא ברור שהוא אוהב תחת בנו. הרי את הבן שלו לא הקריב. מה צריך להגיד תחת בנו? אלא אומר המדרש, אומר אברהם, אברהם אבינו, מה זה תחת בנו? כל פעולה שהוא היה עושה בעיל, הוא היה אומר זה תחת יצחק בני. השחיתה, זה במקום שאני שוחרר את יצחק. ההקרבה של הקורבן, במקום שאני שוחרר את יצחק. כל פעולה ופעולה שהיה עושה, היה אומר זה במקום יצחק. אז הוא אומר, שואלים, איך אברהם אבינו שמע למלאך? אולי זה סתם יצר רע. רוצה שאתה לא תעשה את העקדה. איך אתה מקשיב לו בכלל, שהוא אומר לך להקריב את העיל במקום את הבן שלך? אז הוא אומר, אתה יודע למה הוא הקריב? הוא אומר, ברגע שהוא ראה את העיל. נאחז בסבך בקרנב, הוא ראה שעיל, מסתבך שם, אמר אם יש עיכובים, זה ודאי לא יצרה. כי מה שעצרה רוצה, הכל הולך הלק. אומרים שהתוספות יום טוב. יום אחד הגיע איזה משולח מקרקע. אמר לו, אני באתי לאסוף, שלח אותי אב"ח. הבית חדש, לאסוף כסף לישיבה בקרקע. אב"ח שמע, התוספות יום טוב שמע את זה, אמר לו, אם זה לב"ח, אני בא לאסוף איתך כסף. סגר את הספר. אמר לו, בוא, בשביל אבא"ח אני מוכן. הוא התחיל להסתובב איתו. הוא אמר, ניגש לאיזה עשיר פלוני, אנחנו צריכים לישיבה של אבא"ח כסף. מוציא, נותן לו כסף. עוד עשיר, נותן, כל אחד שהוא בא, נותן, וסכומים. והיו שם ככה כמה שעות, אז הוא אמר למשולח, תראה, אני בוא נעלה הביתה, נשתה משהו, נאכל איזה משהו ונמשיך. לא <�תאז> מאכלו, שתו משהו, התוספות יום הוא יצא לפניו, סגר את הדלת, לא נתן לו לצאת. מה הוא דופק, בועט, אומר, תפתח לי, מה אתה סוגר אותי בבית? אומר, נהיה רעש ברחוב, אנשים התחילו להיכנס, אמרו הרב, מה קרה? מה זה, יש פה גנב בבית? אמר להם, זה לא גנב, זה יותר גרוע מגנב זה. זה אחד, רמאי. אמרו, למה רמאי? אמר להם, זה תיכנסו, בפנים תחקרו אותו. הוא אומר שהוא בא לאסוף כסף לבח, לבאח, לישיבה שלו בקרקע, זה שקרן ורמאי. אמר ניסו כמה אנשים, תפסו אותו, הצמידו אותו לקיר. עכשיו תגיד בדיוק למה באת. אמר להם, הוא בא בכלל, הוא עובד עם המיסיון. בא לאסוף כסף למיסיון. אמרו לו רבנו, מה זה, רוח הקודש, מאיפה ידעת? איך ידעת את זה? אמר להם, נגיד להם בכי איך ידעתי. אמר, אני לא פעם ראשונה אוסף כסף. כל פעם באים מארץ ישראל, ברים מאיזה מקום, הם רוצים עזרה. אז אתה בא, אוסף כסף. כלומר, תמיד אתה מגיע, אתה בא לעשיר הזה, אומר לך, תשמע, עכשיו, אתמול תרמתי. תבוא עוד כמה ימים. או, נותן לך עשרה שקלים. אמרו, נותן לך עשר דולר. כל אחד, נותן לך כמה... פתאום הוא אומר, באתי היום, אתה בא לראשון, אלף שקל, השני, אלף דולר. כולם שם... אמרתי, זה לא יכול להיות. אם זה דבר של קדושה, לא יכול שזה הולך כזה חלק. לא הגיוני. אמרתי, בטוח זה רמאי. הוא אומר, זה מה שאומר אברהם אבינו. הוא אומר, אם אתה רואה שזה הולך קשה, אתה רואה בלקרת העיל, נתפס בסבך, בקרנב, ככה קשה, לא הולך, תדע לך שזה... בסדר, זה בקדושה. אבל אם אתה רואה, הכל הולך עליו, כולם נותנים, כולם תורמים, אמר, תבדוק טוב, טוב, אולי יש שם משהו לא תקין, משהו לא בסדר שם. מספרים שהרב אריה לוין, הוא היה הרב של האסירים, הוא היה בא כל הזמן, מעודד את האסירים, מחזק אותם, היה... הולך למצורעים גם. אז היה, בזמן שהיה בריטים, אז היו, בכלא היו שומרים בריטים, שוטר בריטים, שוטר ישראלי. אז הוא הגיע יום אחד. הגיע הרב, ב... זה היה בש... בשבת, הוא הגיע לבקר את האסירים והוא רוצה להיכנס, אומר לו השוטר הבריטי, אומר לו תגיד לי, מה אתה עושה כאן? יש עוצר, מה אתה עושה? איך הגעת לכאן? אמר לו, אני יצאתי, בסדר, באתי לבקר את האסירים. אמר לו, אני מצטער מאוד, אתה לא יכול להיכנס. אז אמר לו, השוטר היהודי, למה הוא לא יכול להיכנס? תן לו להיכנס, הוא בא, אתה יודע, בלבקר, מעודד את האסירים, ככה מדרבן אותם, תן לו להיכנס! אמר לו, שום דבר. חפש לו עבודה אחרת, הוא לא נכנס. אז מה עשה הרב הרי לוין? הלך מסביב, הוא ראה איזה מקום שהגדר הייתה קצת נמוכה, התחיל לטפס על הגדר. אז הוא קורא לשוטר הבריטי, אמר לו, בוא, בוא, הרב, בוא, בוא תיכנס. אז הוא אומר לו, מה קרה? לפני דקה לא נתת לי להיכנס. מה קרה עכשיו? אמר לו, אני בהתחלה חשבתי שאתה בא כמו כולם בשביל העבודה, בשביל הפרנסה, בשביל הזה אבל כשראיתי שאתה, אני אומר לך לא, ואתה רוצה לטפס על הגדר אז הבנתי שאתה עושה את זה באמת ככה מכל הלב לא בשביל הכסף, הרי אתה יכול להיפטר, לא נותנים לך להיכנס לך הביתה מה שאתה לא עושה, אתה עושה את זה באמת על שם שמיים אז בוא תיכנס אומר אותו דבר זה אברהם אבינו אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע הנה העיל מה אברהם אבינו, מה צריך לעשות? יש איל ברוך השם, הנה איל במקום הבן יאללה, נסגר הסיפור, תלך, תקריב אותו צ'יק צ'ק ותלך. אברהם אבינו כל ההקרבה אומר, לא, זה במקום יצחק. הוא היה בצער, עכשיו מה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני את המן שלי? אבל אחד שעושה מכל הלב, אז הוא לא רצה לפספס את ה... הוא לא רצה לפספס את זה. אבל אחד שעושה את זה כי הוא רוצה להתפטר, לך, אתה לא צריך לעשות, אתה רץ הביתה. ברוך השם, הורידו לך את העול מעליך. וכתוב אברהם אבינו, היו יהיה לגוי עצום, כי ידעתיו למען אשר יצוות בניו ונבטו אחריו. אז הוא אומר, מה זה ידעתיו אשר יצוות בניו? הקדוש ברוך הוא יודע רק את זה? הקדוש ברוך הוא יודע הכל. כל בירייה וכל פסיק וכל דבר, הקדוש ברוך הוא יודע מה קורה. רק אברהם אבינו ידעתיו אשר יצוות בניו? זה מביא את זה הרב אביגדור מילר. אז הוא שואל, מה, מה זאת אומרת? מה ידעתי? מה זה? רק זה הקדוש ברוך הוא יודע? הוא יודע הכל. מה החידוש באברהם אבינו? הוא אומר, מה הכוונה הידעתיו? זה לא הכוונה הידעתיו, ידעתי אלא אומר, כל הכוונה שלי, של הבריאה של העולם, זה בשביל אברהם אבינו. אומר אברהם אבינו, כל היקום בעצם שבראתי, זה בשביל אברהם אבינו. אברהם אבינו, אומר הרמב״ם, אומר, היה בעל דעת ענק. כל מה שאדם יכול להשיג בעולם הזה, בדעה שלו, אברהם אבינו השיג. אומר אברהם אבינו, הוא בא הכיר את הקדוש ברוך הוא לבד. כולם עובדי אלילים, בבית שלו, והכול. כולם נגדו, אברהם העברי, הוא בעבר אחד, כולם בעבר אחד. אברהם אבינו, לא אכפת לו מאף אחד, הוא ממשיך. אומר, אבל למה הקדוש ברוך הוא בחר באברהם? אנחנו אומרים את זה כל בוקר. אתה הוא השם האלוהים, אשר בחרת באברהם, והוצאתו מעורכזי, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אומר, הנאמנות של אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, זה בעצם מה שהשם בחר בו. הוא לא היה מוכן להחליף את הקדוש ברוך הוא בשום דבר. אומר, יש כל מיני, עובדים את הירח, עובדים את הכוכבים, עובדים זה, בוא תראה, בוא תנסה. אומר, נמרוד, זורק אותו כבשן האש, לא מוכן לוותר, שום דבר. אז הוא אומר, גם פרשה שלנו, שהוא שולח את, את אליעזר לבחור את הכלה ליצחק, הוא משביע אותו, הוא לא מוכן לוותר. למה? אתה עכשיו הולך להקים את עם ישראל. להקים את עם ישראל, צריך שיהיה מישהי שיודעת ל... יש לה כוח להמשיך את עם ישראל. אז הוא אומר, כשמשה רבנו, משה רבנו, בהכרחת העגל, אז הוא euh, מדבר אל הקדוש ברוך הוא, הוא זכות על עם ישראל. אז הוא אומר לו, כי עם קשה עורף הוא, וסלחת על הער ועוננו וחטאתנו וחלטנו. אז שואלי, הוא אומר, תגיד לי, מה זה? משה רבנו עכשיו, אתה בא ללמד זכות על עם ישראל, אתה אומרת מה עם ישראל, ריבונו של עם, הם עם קשה זה זכות. תשמע, הם קשה אתה תוותר להם. מה זה, טוב או לא טוב קשה עורף? אז הוא אומר, מה זה קשה עורף? זה לא תמחה להם למרות שהם קשה עורף, תמחה להם. אלא הוא אומר, לא, בגלל שם אף קשה עורף תמחה להם. זאת אומרת, כשאתה רוצה עכשיו להקים אומה, אתה רוצה לבחור לעם ישראל עכשיו לקבל תורה. אומר, רק כשעורף, זה מצד אחד, זה מעלה. זה לא דבר, זה לא חיסרון. למה? הוא אומר, כשאתה רוצה דבר, אתה עכשיו לוקח, רוצה לעשות חריטה, לוקח חמאה או איזה עוגה. אתה יכול לחרוט בקלות, אין בעיה לחרוט על זה. זה, בלי מאמץ אתה חורט מה שאתה רוצה. אבל אם אתה רוצה לחרוט על שיש, או אתה רוצה לחרוט על ברזל, אז זה לא קרה, אתה צריך איזה פטיש, איזה משהו שחד, חזק מאוד, רק ככה אתה יכול לחרוט. מה ההבדל ביניהם? מה שאתה חורט על חמאה, חריטה היא מהר, אבל היא גם צ'יק צ'ק הולכת. זה עם לא יישאר שום דבר, זה... לא נשאר מזה כלום. כשאתה חורט על ברזל או שיש, אז החריטה לוקחת זמן, אבל היא נשארת לאורך שנים. הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא בא ובוקר את עם ישראל, הוא רוצה אחרי לתת להם תורה, אומר לו משה רב אתה רוצה עם שהוא לא כל דקה יחליף לך עכשיו את עובד הקדוש ברוך הוא, פתאום עובד עכשיו חס ושלום אלילים, עובד השמש, ירח. אתה צריך עם שהוא קשה עורף, עם שהוא חזק. העם שהוא חזק, אמר לו לא משה רבנו, מה אתה אומר? עם ישראל קשה עורף? זה לא, לא, של... לא שלילי, זה חיובי. כי בשביל עם שיקבל את התורה, אתה חייב שהם יהיו קשה עורף. אתה חי... חייב שהם יהיו חזקים. אם הם לא יהיו חזקים, אז כל, כל רוח קטנה, עכשיו אינגוויזיציה, עכשיו מצא אצלם, השתנון כמו מזג האוויר. לכן, הוא אומר לו, תדע לך, כן, עזים. הוא מסביר גם מה זה עזים, דרך אגב. מדבר בסוף, מה זה עזים? זה לא כל שאנחנו מבינים, הוא אומר עזים. עזים שבאומו זה העזות מצד עזות. אז הוא אומר, לכן אומר, זה שאנחנו עם כשעורף זה דבר שהוא טוב, הוא חיובי. למה? אי אפשר להזיז אותנו מהאמונה שלנו. אומר, עם ישראל, כמה, אומר, במסע אצלה ובשואה, זרקו אותם לכבשנים וכל מיני זה, ולא היו מוכנים לזוז. למה? הם עם כשמוע אבינו. עם כשעורף והאמונה. כן? לא זזים מהאמונה. סיפר הרב, הרב מלאך, אומר, האבא שלו היה אומר תמיד, אומר משל, הוא סיפר שפעם היה איזה... אדם אחד, אומר בארה״ב, יש שם גשרים אז היה איזה גשר אחד שהוא רוצה איזה נהר אם אתה מסתכל למטה אתה יכול לקבל דום לב רק מהפחד אומר, זה גשר שרוצה נהר נהר מאוד עמוק, אתה רואה אוניות, אתה רואה איזה למטה אם הגשר הזה נופל אתה תגיד חצי קדיש אין... אומר אדם אחד, אדם אחד נוסע, מכנה את הרכב לרוחב הכביש והעוצר, מתחיל להסתכל, דורך על הגשר, חוזר נהיה פקק אנשים צפצפים, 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 מה קורה? למה אתה לא נוסע? ומה אתה מכנה את החוסם את הכביש, כאילו משטרה עכשיו. אז מישהו ירד, אבל תגיד לי, מה אתה עושה? תן לנו לעבור. אמר להם, אני רוצה גם לעבור. אמר, תיסע, מה אתה רוצה? אמר להם, לא, אני בודק את הגשר שהוא חזק, תראה איזה פחד למטה. תסתכל למטה, אם חס ושלום הגשר עכשיו באמצע שאני חוצה אותו ייפול, אז מה, מה יהיה איתי? אמר לו, תגיד לי, מה, אתה בסדר? אמר לו. אמר לו, הגשר הזה קיים כבר מאה שנה. עברו בו מיל עכשיו דווקא הוא יפול דווקא כשאתה עובר. אם עברו יפולים את הגשר הזה אתמול, ואתה הרכב השלישי שעובר, או השני, אתה צודק, תעצור לפני כן, תבדוק, חדש אתה לא יודע מה. אבל פה מה יש לך לבדוק? אומר אנשים, באים יש להם שאלות, שאלות באמונה, שאלות, אתה יכול לשאול, אתה יכול לבדוק, אבל, אומר אנחנו, ברוך השם, אנחנו כבר, כבר שלושת אלפים ומשהו שנה כבר נוסעים בגשר הזה, חמשת אלפים ושבע מאות שנה נוסעים בגשר הזה. אומר אנשים, לא משקרים על הילדים שלהם. אם אדם יודע שהוא טועה, הוא לא יגיד לבן שלו שגם יטעה. הוא אומר, לא ראינו אנשים לפני הפטירה, ובן אדם שלו תשמע, עבדו עליי, לך תהיה גוי. אין דברים כאלה. לא שמענו ולא ראינו. הוא אומר, הפוך. אבל אנשים לפני הפטירה, לפעמים באים, הוא אומר, תשמע, טעיתי כל החיים שלי. לפעמים אדם קשה לו להודות. אבל כשהוא רואה, מרגיש שזה לקראת הסוף, אז הוא כבר מבין שאין לו הרבה אפשרויות. אז הוא אומר, פה לא ראינו דברים כאלה. אומר, זה בעצם... הגשר של עם ישראל, כל דור ודור ודור, אנחנו ממשיכים בעצם את השרשרת. אז גם אם אתה יש לו שאלות, יש לו זה, אתה רוצה לבדוק אמונה? אין בעיה לבדוק. אבל צריך להבין שאתה בעצם ממשיך, זה גשר שהוא כבר אלפי שנים, אין לך מה, מה לבדוק יותר מדי. הוא אומר שכתוב ב... דנא דבליהו, חייב אדם להגיד מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי. אז שואלים, מה זה מתי יגיעו? אני יכול להגיע למעשים של אברהם אבינו? יכול להגיע למעשים של האבות? איפה אנחנו אפילו לא קילומטרים? זה בכלל לא קשור בכלל, לא, לא, לא בא, באזור. אלא אומר, מביא הרב מולי הרב, בשיסחה, אומר מתי יגירו? מה זה מתי יגירו? מתי יגירו לנו אפילו איזו נגיעה קטנה. נגיעה קטנה במעשים של האבות. קצת, נלמד מהם משהו. אף אחד לא מצפה לך שתהיה כמו אברהם אבינו, אבל קצת. אומר אברהם אבינו מידת החסד, קח קצת מהחסד. יעקב, קצת מהתורה. כל דבר תיקח, תיגע קצת במעשים שלהם. כן. אז הוא אומר, הוא אומר שפעם היה זעם הארץ אחד, אז הוא התחיל ככה לבכות, מתפלל אז הוא אומר, כתוב, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אז הוא אומר, כתוב, אברהם אבינו, היה כבד מאוד במקנה, בכסף בזהב. זבל פרדותיו של יצחק, גם היה זהב שם, יעקב, יצא בחוש גדול. הוא אומר, מתי יגיעו, אני גם רוצה קצת. כמו שיגיעו, הוא רוצה, הוא גם רוצה קצת מהכסף. מאשר לאף הבן אדם מונח, כל אחד מה הוא חושב. ואז החפץ חיים פעם, הגיע אליו איזה יהודי אחד בפורים. איזה בחור. הוא היה קצת שתה. ואז הוא ניגש לחפץ חיים, אמר לו הרב, חסם אותו, את הרב לא יוצא. עד שהרב יבטיח לי, אימי במחיצתי, אני רוצה שהרב יבטיח לי שאני איתו אחרי 120 שנה בגן עדן אז בני הבית שם, רצו למשוך אותו החוצה. מה קורה לך, תגיד לי. אמר לו החפץ חיים, מה אתם רוצים ממנו? הוא... הוא רוצה דבר טוב, הוא רוצה להיות... ליד הרב, בסדר, אמר לו קודם כל, מי אמר לך שהמקום שלי טוב בגן עדן? מאיפה אתה יודע איפה אני אהיה? אני לא יודע איפה אני אהיה. דבר שני, הוא אמר, אתה עושה עוד איתי? בגן עדן? כל החיים שלי נזהרתי לשמוע על הפה שלי. לא לדבר לשון הרע. לא לשמוע לשון הרע. אתה רוצה להיות איתי מחיצתי בגן עדן? אמר לו, אין בעיה, אני מוכן. אבל תבטיח שאתה גם כן תשמור על לשון שלך. מאה עכשיו, עד מאה ועשרים? תשמור על הלשון, לא תדבר על לשון הרע, לא תשמע לשון הרע. הוא התחיל לחשוב, אמר, טוב, נראה. התחיל לבדוק, שווה, לא שווה, עכשיו, זה לא פשוט. אמר להם החפץ חיים, קחו, תוציאו אותו החוצה. תוציאו, תוציאו אותו מהבית. אמר להם, אם אתה מציע לך, אתה רוצה להיות במחיצתי, אתה מתחיל לחשוב, כן או לא. אתה רוצה ליד הכדור עם חיים, שירות נפש צריך, מה אתה זה פשוט. זאת אומרת, אדם שעושה השתדלות לדבר, עושה השתדלות לדבר, יכול להיות שיקרה, יכול להיות לא יקרה, אבל אדם שמוסר נפש על משהו, הוא יזכה לזה, יקבל את זה. אז הוא אומר, כתוב שגם אברהם אבינו, כתוב הוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. אז זה מביא שם, בהדר זקנים בעלי התוספות, מה זה הוא עומד עליהם תחת העץ? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא חמה מן מנרתיקה, היה חם מאוד. אומר אברהם אבינו, מה עשה? מה וסיכך עליהם, הוא עומד עליהם, הוא עצמו, בגוף שלו, סיכך עליהם, שיהיה להם צל. כי היה חם מאוד. הוא אומר, כמו שכתוב, תחת בנו זה במקום בנו, כן? בעקדה, הוא לא עולה תחת בנו, מה זה תחת בנו? מעלה אלת העיל, במקום הבן שלו. אז גם פה, תחת העץ, הוא עמד במקום העץ. זאת אומרת, במקום שהעץ, העץ כבר לא היה לו, כבר לא חיסה כמו שצריך, אברהם אבינו בא ועזר בעצם, סיכך עליהם. אז הוא אומר, זה, אברהם אבינו, היה לו מסירות נפש להכנסת אורחים. אפילו שזה היה יום השלישי למילה, והיה חום גדול, הוא בא ו... מסר נפש. אמר בזכות זה שהוא סיכך עליהם, זכו בניו למצוות סוכה. מביא האורחה עם הקדוש, אומר שלושה דברים שאדם מוסר עליהם את הנפש. בני, חיה ומזונה. שלושה דברים, אומר על הבנים, חיים ומזונות. אומר אדם, הוא לסכן את החיים שלו בשביל הבן שלו. אדם מוכרח לסכן את, את, את עצמו להציל את החיים שלו. ו... בשביל המזונות, אומר אתה רואה, אדם נוסע לכל מיני, יש לו עבודה בחו"ל, יש לו כל מיני מקומות, מקומות מסוכנים, אבל פרנסה, אדם מסתכן. אז הוא אומר הקדוש ברוך הוא בחן את אברהם אבינו בשלושת הדברים האלה. הוא אומר, בדק אותו בהתחלה, תעקוד את בנך, זה בני. אחרי זה, חייך, כבשן האש. אחרי זה, תעזוב את הכל, הכסף שלך, ותלך לחרן. בדק אותו גם בבנים, במ... חיים ומזון. אחרי זה הוא זכר, אומר, בנים, נועד לו יצחק. חיים, הוא אומר, ניתנה לו הבטחה, עד סוף כל הדורות, שהקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל. ומזונות, שיצאו בחוש גדול. הוא אומר, כנגד שלושה אלה. היה יהודי, קראו לו רבי שמואל אוסטרד, היה בעל בית. הוא זכה שהיו לו ארבעה בנים, וארבעתם יצאו תלמידי חכמים מופלגים. ואז שאלו אותו, מה זכית? לא כל אחד זוכה לבנים תלמידי חכמים. וכולם היו מיוחדים. אז הוא סיפר שבמלחמת העולם השנייה הוא היה חייל במרינס הברית. אז הוא סיפר שפעם אחת הם הפליגו באונייה והגרמנים, שהמפציץ של הגרמנים ירד טיל על האונייה ופגע בחלק האחורי שלה ופרצה שריפה ונשרף המחסן של האוכל. כל האוכל שהיה שם, הלחם שהיה הכל נשרף. עכשיו באונייה שם, היה שם נבלות וטרפות. אומר, אני כל הזמן אומר, הייתי אוכל רק לחם ומים. כל הנבלות והטרפות לא הייתי נוגע שם בכלום. עכשיו אומר, הייתה בעיה. מה הייתה הבעיה? אין, כל המחסן של הלחם, הכל נשרף. עכשיו מה אני אוכל? עכשיו יש איזה עוד חודש הפלגה עד שהם מגיעים. אז הוא אומר, אכלתי, שאלתי איזה מישהו, תגיד לי, איך אני יכול להשיג פה לחם? אמר לו, אתה רוצה לחם? אמר לו, כן. אמר לו, בוא איתי. מה, הוא ירד איתו לחדר שלו, הוא החביא. יש כאלה שכל דבר מחביאים. אז הוא לפני כן כבר היה רוצה, הוא פחד שיהיה איזה משהו ויהיה בחזור היה לו ארגז, הוא החביא לחם שמספיק לחודש ימים. אמר לו, אתה רוצה את הלחם הזה? אמר לו, כן. אמר לו, תראה, אני, המדים שלי נשרפו. תביא את המדים שלך, אני אביא לך את הלחם במקום, אם אתה רוצה. אמר לו, אין בעיה. הוא נתן לו את המדים שלו, הוא אומר, ארבעה שבועות הוא היה מסובב עם סדין, לא היה לו בגדים. הוא אומר, זה בושות שאי אפשר להסביר בכלל. אתה עולה למעלה לחדר אוכל, עולה לאכול, עם הסדין סביבך. אתה יורד למטה, הולך לכאן עם הסדין, כמו ההודים של פעם, עם הזדינים האלה. הוא אמר, זה לא נעים, כולם עם מדים, חיילים. ואני אומר, ארבעה שבועות, הייתי ככה, עד שהגענו לנמל לה... לה... שם, אחר כך זה אומר, השגנו עוד גמדים והכל. אבל ארבעה שבועות הייתי עם הסדין הזה, מסתובב עם הסדין. הוא אמר, כנגד ארבעה שבועות האלה קיבלתי ארבעה בנים תלמידי חכמים. הוא אומר, התבזיתי. אבל מה, זה כדי שאני אוכל לאוכל כשר. אכלתי לחם ומים, מסרתי נפש. הוא אומר, כנגד זה זכיתי לארבעה בנים תלמידי חכמים. הוא אומר, זה מה שאני יודע. ככה אני יודע. סיפר יהודי אחד, הוא היה בתל השומר עכשיו, זמן קצר. אז הוא אומר, היה שם איזה... בחור אחד שהיה פצוע. אז אבא שלו היה מסתובב שם בחוץ, אומר לו, בוא, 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 אתה... אומר היהודי עם פאות, אמר לו, בוא, יש איזה סיפור שם, הבן שלי יחפש איזה מישהו ככה דתי. הוא נכנס, אומר, היה אחד פצוע, היה חייל. אז הוא אומר, אתה רוצה לשמוע סיפור שיעניין אותך? אמר לו, כן. אז הוא סיפר לו שהם הקפיצו אותם ביום... בשמחת תורה, הקפיצו אותם מה... בהתחלה שם, הם הגיעו שם לאחד הקיבוצים והגיעו לאחד הקיבוצים, אומר, היינו שם ארבעה, ארבעה חבר'ה, היה שם איזה 12 מחבלים והתחילו להילחם איתם, אומר, בשירות נפש, אומר, נחמנו כמו אריות, ממרחק אפס, אומר, הרגנו כמה, נשארו כמה ואז הוא אומר, הוא קיבל כדור בגב, קיבל כדור בגב בצד שמאל, אז הוא, ניס, הוא ניסה להגיע, להגיע ל, ל... היה לו חוסם עורקים, ניסה להגיע לחוסם עורקים, אבל בגלל שהוא היה בצד שמאל הוא לא הצליח להגיע. זאת אומרת, הייתה שם איזה אנדרטה ואז זחלתי שם מכיוון האנדרטה שלא יראו שהוא, שהוא חי. הוא זחל שם את האנדרטה ו... היה שם כמה זמן ופתאום הוא מרגיש שהגוף שלו כבר, הנשמה שלו כבר לא נמצאת. הוא מרגיש שהיא עולה. הרגשתי כזה מתיקות, הרגשתי כזה ערבות כזאת. והגעתי למעלה ואז äh, אמרתי, מה, אני רוצה עוד, äh, עוד לחיות, אני לא רוצה למות עכשיו. עוד צעיר, רוצה לחיות. אמרו לו, יש לך רשות לחיות. החזירו אותה, הוא אומר, הרגשתי, אני חוזר בחזרה. הוא אומר, כבר שמחתי, אמרתי, נתנו לי רשות מלמעלה, אז לא הרגו אותי. הוא אומר, הרגשתי, ניסיתי עוד פעם להגיע לחוסה מורקים. הגעתי לחוסה מורקים. הוא אומר, חיכינו שם שמונה שעות, הוא היה עם שמונה שעות. הוא אומר, היו ארבעה, היו פצועים, תחת האנדרטה. הוא אומר, הם התחבאו שם, שיחשבו שהם מתים. מתים הם המשיכו על השעים האלה. מאחרי שמונה שעות הוא שומע קול של מסוק, ממרחק של שלוש מאות מטר. אומר, היינו מאוד צמאים גם, ועכשיו מצב שלו, אומר ללכת שלוש מאות מטר, לא פשוט. אומר, אבל היה לי כוחות. אומר, קמתי, רצתי, אומר, עד, ל... עד למסוק. <coughs> הגיע למסוק, אומר, במסוק הביאו להם לשתות מים, הרי הטיסו אותם לבית חולים, אומר, וניצלו. זאת ראיתי שאתה ככה בחור, ככה ש... רציתי לספר איזה מישהו, אמרתי לך, מאותו זמן, זהו, קיבלתי, עשיתי תשובה גמורה. זאת אומרת, זה לא כל כך חוכמה, אחרי שאתה רואה בעיניים, מראים לך את הכל בעיניים, אתה רואה שעלית וירדת, אז היה הרבה מסירות נפש שהיה שם, הרבה אנשים מסירו נפש. סיפר יהודי אחד, אומר, תראה כמה אדם צריך לדעת שהכל, הכל לטובה, אדם אף פעם לא יכול לדעת. אחד סיפר לאחי שההורים שלו גרים ברעים. הוא סיפר שהתחילה הזעקות ונפל להם טיל, בטילים הראשונים שהם ירו נפל להם טיל לתוך הסלון. אז הם נכנסו לממ"ד, ישבו בממ"ד, ואחרי כמה זמן התחילו להגיע כל המחבלים האלה, הרשעים האלה. והם היו פתוחים שהם ברחו מהבית, כל, ה... כל הסלון היה הרוס, כל הבית היה מפורק. זאת אומרת דילגו עליהם, לא נכנסו אצלם בכלל. שום דבר, דילגו על הבית. זאת אומרת, לפעמים אדם חושב שהקדוש ברוך הוא נותן לו מכה וזו הרפואה שלו. הוא מביא שם בקו ההשגחה שהיה יהודי אחד שם שנפל לו טיל בחצר של הבית. איך שנפל לו טיל? הוא מספר, יש איזה בחור אחד באחד הקיבוצים שחזר בתשובה לפני כמה שנים. אז הוא אומר, היהודי הזה התקשר אליו, אמר לו, אני רוצה שתביא לי, תקנה לי תפילין. אמר לו, אמרתי לו, תפילין, יפה. קיבוץ זה תפילין? זה לא פשוט. אמר לו, כן, אני רוצה תפילין, אבל אל תגיד לאף אחד מהקיבוץ שאני מניח. אל תגיד, זה כל הסמוי מן העין שורה בו ברכה, אל תגיד לאף אחד. הוא היה מניח תפילין, קורא קריאת שמע, יהודי מבוגר קצת, אז הוא נפל לו טיל בחצר של הבית. נפל לו טיל, מהנאייה, הייתה הפסקת חשמל, עכשיו הוא חולה סוכרת. עכשיו הוא חולה סוכרת, אומר, יש לו אינסולין, צריך שיהיה במקרר, מה עד שאחזור החשמל, ייקח הרבה זמן. אז מה הוא עשה? שהכן שלו ליד, הוא נכנס אליו. אומר, איך שהוא נכנס אליו, נפל לו טיל בחצר, אבל זה בית, וילה, בית שאחרי שיפוץ. כל החזית זה זכוכיות. אומר, כל החזית של הביתה נראה כמו חורבן. פוצץ את כל הזכוכיות של הבית. הבית היה נראה הרוס. הבן נכנסו שניהם לממ"ד, היו בממ"ד. אומר, הרשעים האלה עברו בבית שם, חשבו שהבית, כולם יצאו מהבית, כי הכל היה נראה הרוס. נכנסו לבית שלו, הוא יצא, הלך לשכן, נכנסו לבית שלו, לא היה בבית. הוא אמר, אני יודע שרק בזכות התפילין האלה שאני התחלתי להניח, אני ניצלתי. הוא אמר, לפעמים אדם, הוא אמר, ריבונו של עולם, תראה מה זה בית עכשיו חדש, רק שיפצתי אותו. עכשיו, עכשיו השקיע כמה כסף. הקדוש ברוך הוא נתן להם, הקדים תרופה למכה. הוא אומר, הציל את זה שהניח תפילין, שלח אותו לבית של השני, והשניהם ניצלו, לא נכנסו אליהם. ההוא חשבו שהוא יצא, ההוא היו יוצא, דילגו עליהם. גם בתוך כל הצער והכיף שהיה, אומר אדם, כמה, יש סיפורים של השגחה, יש קו רק אומר סיפורים שהיה לאנשים שם ניסי ניסים. רבי חניאה בן אומר.